אנחנו נמצאים פרשת קורח. הפרשה הזאת, אומר רש"י, נדרשת יפה, דרשת יפה יפה. צריך רק לתת הקדמה שמדברים בפרשיות האלה, פרשות המדבר. הפרשות האלה, אנשים, זה נקרא, צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא חיפש דור לתת לו, דור לתת לו את התורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא חיפש איזה דור אני נותן לו בכל ה-6,000 שנה, איזה דור? אמר הקדוש ברוך הוא, אני נותן את זה למי? לדור המדבר. זה היה דור דעה שזכה לקבל את התורה הקדושה. כל הפרשיות האלה מסתובבים על הדור הכי גבוה שהיה לעם ישראל, זה נקרא, היה הווה ועתיד, זה היה הדור הכי גבוה. ומהדור הזה אנחנו לומדים עד כמה דרשו מהם וכמה אנחנו יכולים ללמוד מאצלנו. כתוב שקורח, אנחנו יודעים שכל מי שמדבר על קורח, הרבה פעמים חושבים שמדובר פה על איזה בן אדם עם שפם, אולי היה לו איזה קלצ'ניקוב, אולי היה לו, מה מדובר פה? מי זה הרשע הזה? ומי זה כל העדה שנמצאת איתו ביחד? צריך לדעת דבר ראשון, שקורח על פי המדרשים, על פי מה שכתוב בגמרות, הוא היה בן אדם צדיק מאוד. אומר המדרש, סופי תיבות, צדיק התמר יפרח, סופי תיבות, קורח. קורח היה נקרא בגדר צדיק, היה בגדר צדיק. אז אם ככה, קורח היה ודאי נקרא צדיק. ולא עוד, כתוב ששבט לוי, הוא היה השבט הכי קטן שיש. למה שבט לוי היה השבט הכי קטן שיש? מה, היה להם משהו, היה להם דילול אוכלוסייה? אומרת הגמרא, גמרא מביאה את זה, שבשבט לוי הם היו נושא ארון, הם היו נושא ארון. וכיוון שהם היו נושא ארון, כל מי שהיה מביא מחשבה שלא במקום, היה נשרף, היה מתעדה. כל יום היית שומע כמה הרוגים, כל יום כמה שרופים. השבט הזה היה נקטן ונקטן. והיה שם יהודי אחד שקראו לו קורח. הוא שרד ושרד ושרד. ואם הוא שרד, כנראה שהוא היה צדיק. אם ככה, קורח ודאי היה, קורח על פי על כל הנתונים, הוא היה ודאי צדיק, ולא עוד. תחשבו לכם, היה יוצא אברך מול רב חיים קניבסקי, מול הרב שטיימן. הוא אומר, רבותיי, לי מגיע כל התהילה, לי מגיע כל הכבוד, לי מגיע כל ההנהגה. מה היו אומרים לו? תעלה להסעה. מה אתה מדבר איתי? אתה עומד, איפה אתה ואיפה הוא? מגיע קורח, לוקח איתו 250 ראשי סנהדראות. כשמדברים על 250 ראשי סנהדראות, מדובר פה על רבני ערים, רבני שכונות, כולם המבורגים, פרקים, תלמידי חכמים, חבר'ה, זה לא מדובר פה על אנשים פשוטים. אם הוא מצליח לקחת איתו אנשים כאלה, לא מדובר פה על בן אדם שהוא קטלקניה, לא בן אדם פשוט, בן אדם צדיק. ואם ככה, שואל רב חיים שמואלביץ, אני רוצה להבין מה קורה פה. איך בן אדם כזה צדיק ירד לדיוטה התחתונה, הוא הגיע לידי קינה, הוא הגיע לידי רציחה, עוד שרגע נראה למה הוא הגיע לידי רציחה. איך הוא הגיע? איך בן אדם כזה מגיע לכזה דבר? והשאלה הזאת נשאלת פה בכל המהלך של הפרשיות של המדבר. כתוב בפרשה הקודמת שהמרגלים, מי בחר אותם? בחר אותם הקדוש ברוך הוא, לא בחר אותם נשיא המדינה, לא הרב הראשי, בחר אותם הקדוש ברוך הוא בעצמו. אמר, אלה צדיקים גמורים. הגיעו אותם צדיקים ונפלו לאן? לבאר שחת. אומר, איך הם הגיעו? דיברו, כפרו בעיקר. אומר, אותם צדיקים שאמר הקדוש ברוך הוא צדיקים גמורים, אמרו, איך חזקו ממנו? אומרת הגמרא, מהו איך חזק ממנו? כביכול, אין בעל הבית יכול להוציא את כליו? אין בעל הבית יכול להוציא את כליו? רבותיי, איך הם הגיעו לכפירה? אומר, כאלה שהקדוש ברוך הוא בחר אותם. לא תבוא ותגיד, היה פה דילים. איך הוא נהיה רב ראשי? איך הוא נהיה... לא, עשו פה דילים, לא דילים. קודש הבריחו. איך זה שהם נפלו בכפירה? אומר, ממשיך רב חיים שמואלביץ, אומר, עוד מפרשיות המדבר, נראה פה עוד נפילה. כתוב פה, זמרי בן סלו, בהמשך הפרשיות, כתוב שזמרי בן סלו, זה היה הבן של שמעון הצדיק. הוא היה הבן של שמעון הצדיק, הנכד של יעקב. וזמרי בן סלו, איך הגיע לצניחה חופשית?
עד שהוא מגיע, כתוב, הוא ראה, הוא היה מיורדי מצרים. יורדי מצרים, הוא היה עם יעקב אבינו בארץ ישראל, ירד עם 70 נפש. הוא היה עם 70 נפש, הוא ראה את כל התהליך. מהרגע שהם היו 70, עד שהם נגיעו לכמה מיליונים. הוא ראה את כל הניסים, את כל מה שעם ישראל עבר. איך הוא הגיע למצב שהוא החזיק את קוזבית בצור בבלוריתה ואומר למשה רבנו, זו מותרת או אסורה. ואם היא אסורה, מי התיחה את ציפורה? איך אתה מגיע לכאלה דרגות? שואל רב חיים שמולבס, תגיד לי, מה הולך פה עם דור המדבר? מדובר פה על אנשים צדיקים גמורים? קורח היה נקרא צדיק גמור. המרגלים היו נקראים צדיקים גמורים. הקדוש ברוך הוא בחר אותם. ולא רק זה, גם זמרי בן סלו, הבן של שמעון הצדיק, הנכד של יעקב אבינו, הוא ודאי היה צדיק גמור, היה נשיא השבט. ואיך הם הגיעו להתרסקות? ביחד עם 250, אבל איך הם הגיעו להתרסקות? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שואל רב חיים שמולביץ. בין 250. שאלה שנייה, הוא היה גם בין 250. שאלה שנייה, כתוב בה, אומרת התורה, אמר, רב לכם בני לוי. אומר רש"י, וכי, מה קרה לקורח שהביא אותו למה שהביא אותו? אומר רש"י, התקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. התקנה בנשיאותו. אמר, איך ייתכן? זה נקרא, היה לקאת 4 ילדים. אמר, הילד הראשון, קראו לו אמרם, קיבל גם מלך וגם כהנה. אחד משה רבנו, הבן של אמרם, קיבל להיות מלך. הבן השני קיבל להיות כהונה. אין בעיה. אמר מצוין, אומר אני הבן השני, אני אמור לקבל את נשיא שבט קהת. איך הוא קפץ לילד הרביעי להביא לו את נשיא שבט קהת? אם ככה, אני מערר על כל ההנהגה שלו, אני מערר. ואם הוא ערר, אמר הכל הוא בודה מליבו, בודה הכל מליבו. אבותיי, שואל רב חיים שמולביץ, אתה הרי אומר שפה מדובר פה במוישה רבינו, מדובר פה ביהודי שבודה הכל מליבו. שואל רב חיים שמולביץ, אני לא מבין, אתה ראית שביציאת מצרים, אמר משה רבנו בשם הקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן לצאת ממצרים, כולם יוצאים אחריו. למה לא אמרת לו בודה מליבו? אולי הוא בודה מליבו. אומר, בעשרת המכות הוא אמר מתי להתחיל את המכה, מתי לעצור את המכה. לא שאלת, אולי הוא בודה מליבו. אומר, במתן תורה, שהוא עלה לשמיים, ירד, נתן את התורה. לא שאלת, אולי הוא בודה מליבו. אומר, במן ובסלב, לא שאלת. איפה אתה שואל, הוא בודה מליבו? איפה? פה, כעת. הוא מינה את הנשיא, במקום למנות אותו, הוא מינה את אליצפן בן עוזיאל. תגיד, זה לא מסתדר לי ברשימה? כנראה שזה לא מינוי מהקדוש ברוך הוא. פה הוא בודה מליבו. שואל רב חיים שמולביץ, אני לא מבין מה קורה איתך. היית פה, אתה כבר נמצא בעשרות שנים ממשה רבנו. הוא מביא לך פה מלא עניינים שצריך בהם הכרעות, והוא אומר לך שזה קודש הבריחו. אמרת אמן, הוא לא בודה מליבו. זה קודש הבריחו. שזה מגיע פה לנשיאות. מי יהיה נשיא שבט קהת? אם זה אליצפן ולא אני, הוא בודה מליבו. אומר, מה קרה פה? שאלה שלישית שואל רב חיים שמולביץ. אומר, אני רוצה להבין מה קורה פה. אומר, אבא מפעים הגיע הביתה. מגיע אבא הביתה, הוא רואה פתאום, זה נקרא, הוא רואה כל הבית ג'ונגל, הילדים, בלגן. מה אבא עושה? אבא תופס ילד אחד, מפיק לו סטירה, ילד שנסטירה, אתה רואה את כולם בורחים כמו חתולים, הוא מעל הספרייה, הוא עד היום נמצא, זה נקרא, מאחורי הארון, אין, כולם, שקט, למה? שאבא כועס, תקשיב, זה לא הזמן. שואל רב חיים שמולביץ, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נמצא עכשיו במצב, המצב מאוד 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 רגיש. הגיעה מרים, דיברה על משה רבנו, קיבלה צרעת. הגיעו המרגלים, דיברו על ארץ ישראל, לשון הרע, מה קרה? מתו! וכל עם ישראל גם קיבל שמדין שימות בתוך 40 שנה. ועכשיו אתה מגיע ויוצא על משה, אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא ישרוף אותך? זה לא הזמן! זה לא הזמן! למה עכשיו הוא הגיע לזה? שאלה רביעית ואחרונה שואל אותה רב חיים שמולביץ. שואל רב חיים שמולביץ, אני רוצה להבין, האם מדובר פה בקורח, האם מדובר פה ברוצח סדרתי? האם מדובר פה ברוצח? למה מדובר פה ברוצח? מה קרה? רב חיים שמולביץ, תעשה חשבון, כתוב שקורח
כתוב שהוא היה פיקח. שואל, איפה אומר, איזה פיקח? הגיע משה רבנו, אמר לו, מחר ויודע את השם, מחר יוודע מי הוא הכהן גדול. מחר יוודע. אמר לו משה רבנו, אבל יש תנאי. תעמדו 250 חבר'ה עם הבכתות, אצל מי שירד האש, הוא יחיה. הוא יהיה גם הכהן גדול, הוא גם יחיה ויהיה. מי שלא ירד, הוא יישרף וימות. מה אמרו לו? הולך. אומר, תקשיבו טוב, כמה סיכוי יש לכל אחד לחיות? פחות מ... אם זה 250, זה פחות מחצי אחוז. פחות מחצי אחוז יש לכל אחד. אומר, היום אתה אומר לבן אדם, בוא, סע במטוס, תקשיב, יש לך 20%. 20% שהמטוס, זה נקרא, עושה לך נחיתת ראיסי. נחיתת ראיסי, לא זה מה? מה, הכל בסדר? מה? יום פלו פתאום הכנפיים, 20%. אחרי תקשיב, 5%, 2% אני לא נוסע, אין סיכוי, אין סיכוי. אתה אומר לבן אדם, כנס חדר ניתוח, 20% ויגידו עליך, יתגדל ויתקדש. ורגע, מה הם נושא זה? רגל? יד? מה, לחיות? נשרוד את זה ככה! על 20%, 40%, בן אדם אומר לך, אני לא נכנס לאירוע. אומר, מגיע הקורח, מתוך 250, אתה 1 חלקי 250. אולי 251, היו אותו 251, פחות מחצי אחוז. אתה אומר, תגיד, מה, אתה לוקח ריזיקה? אתה פיקח? אתה פיקח! זה יכול להיות שמה, בחמאס, אני מבין את ה... זה נקרא, הם לוקחים, לוקחים את זה, ברדואן, לוקחים את זה, אבל אתה פיקח, מה ראה לנכון? אומר, מביא רשי את התנחומה, אומר רשי, פיקח גם פיקח היה, אלא מה, הוא ראה ברוח הקודש, שהולך לצאת ממנו, מי הולך לצאת ממנו? מי הולך לצאת ממנו? שמואל הנביא, 24 ראשי, 24 משמרות כהונה. מה רגע? אז אני הולך לחיות. איך הם יוצאים ואני מת? אז אני הולך לחיות. אם אני הולך לחיות, אני נכנס לאימור הזה. אני נכנס. עכשיו, שואל רב חיים שמואלביץ, אתה נכנס לאימור, נכון? זאת אומרת, אתה רואה ברוח הקודש, על פי רוח הקודש, על פי הנתונים, אתה חי, והם מתים. בוא תודיע להם. ספר להם, חבר'ה, אני אומר לכם, עוד 5 דקות נפל טיל, כולכם מתים. האם הוא היה מחויב או לא? אם אתה לא מודיע להם, אתה רוצח. אם אתה יודע, הולך לפול טיל עוד 5 דקות על בית כנסת. יושבים שם 300 איש, ולא אמרת להם, ונפל הטיל, אתה רוצח. כי אתה ידעת שאמרו לי פול. על כל פנים, אביזרה יהיו די רציחה, ודאי. אומר, אני לא מבין. פה מדובר פה, אתה יודע שאתה תחיה, והם ימותו. אתה יודע, אני אחיה. הם ימותו! אם ככה נשאלת השאלה, ואם אתה יודע שאתה תחיה והם ימותו, תודיע להם! אם אתה לא מודיע, אז אתה רוצח! נראה, ייתכן שהגיע קורח לידי רציחה? הייתכן שהוא הגיע לידי רציחה? איך יכול להיות? אומר מכאן רב חיים שמואלביץ יסוד עצום. הוא אומר, תדע לך, מדובר פה בכל הפרשיות האלה, מדובר באנשים צדיקים, אנשים גדולי עולם. אבל דבר אחד ריסק אותם. מה ריסק אותם? הוא אומר, קוראים לזה כבוד. כבוד זה מה שריסק אותם. הוא אומר, מגיע קורח ואומר, אני הולך להיכנס, זה נקרא, יש לי, זה נקרא קרוב משפחה. הוא אליצפן, כל הקרובי משפחה שלי. אחד מלך, משה רבנו. השני, כהן גדול, הוא, ברוך השם, אהרון הכהן. הוא אומר, יש לי עוד אליצפן, קרוב משפחה. הוא קיבל נשיא שבט קהת. חבר'ה, כולכם על צ'לק. כולכם נוסעים צ'קלקות, וואלה, כולכם מעלים אתכם בשישי. מה, איפה אני באירוע פה? חבר'ה, תקשיב, בואי, אני לא קיים פה? מה, אני לא צדיק, אני לא גדול הדור? אומר, פינטלה של כבוד, אומר רב חיים שמואלביץ. ריסק אותו עד למטה, הביא אותו עד עבדון. האם זה רק את קורח? גם את המרגלים? מי בחר את המרגלים? הקדוש ברוך הוא. האם בחר אותו נשיא המדינה? לא בחר אותו נשיא המדינה. הקדוש ברוך הוא בחר את המרגלים, אמר צדיקים גמורים, איך הם נהיו כופרים? אומר, עיקר שפתי חכמים, הם היו שרי 50, הם לא היו בדרגות שלהם, לא משהו כבד, שרי 50! היה 6,000 כאלה, 6,000! אומרים, כנראה אם ניכנס לארץ ישראל, יעשו, זה נקרא, סידור מחדש, זה נקרא, מינויים מחדש, אולי לא נהיה בתוך המינויים, כן? לא יהיה לנו איזה עניבונת, קצת, זה נקרא, פחות חשיבות, אמר, רכה, פחות חשיבות,
אם ככה, אנחנו אומרים לשון הרע, עדיף לנו להישאר במדבר עם קצת פינטלה של כבוד. וזה גם מה שהיה עם זמרי בן סלו. לא התייעצו איתו על מה שהולכים לעשות לשבט שלו. מה עשה? תפס את כוסבית בצור, זו מותרת ואסורה. רואים פה דבר אחד גדול. שהכבוד, רבותיי, באותו דור של צדיקים גמורים, הפיל אותם למקומות הכי נמוכים. עד היום אנחנו שומעים את השברי זכוכית, עד היום, של אותם בלגן. עד היום אנחנו סובלים. אבל הגיע החזון איש, מול החזון איש, טוב, זה הם היו, אנחנו לא. מול החזון איש, בשואה, זה שבשואה, אחרי השואה, הגיעו לפה, לארץ ישראל, הגיעו אנשים, היו חלק, זה נקרא, אנשים צדיקים, חלק נהיו כופרים גדולים, נהיו כופרים גדולים, ונהיו חלק יותר צדיקים, יותר צדיקים. שאלו את החזון איש, מה היה, זה יכול להיות, אלה כופרים, אלה צדיקים. אמר החזון איש, תקשיב אותו, היה אומר, קח בקבוק יין, יש לו למטה שמרים. אומר, כל עוד והשמרים למטה, הכל בסדר. הכל בסדר, בואו. אומר, תערבב. אומר, הכל נהיה צפוי. אומר, תקשיב, מה קורה עכשיו? טוב, אומר, עכשיו חייבים, בואו, המצב כעת שוטף, צריך מצב של רגיעה. צריך מצב רגיעה. אומר, יש כאלה, במצב השוטף, זה נקרא, התפרקו, כפרו בעיקר. הגיע שואה, כפרו בעיקר. יש כאלה שעלה להם השמרים לראש, מה קרה? הם נשארו צדיקים, לא רק שנשארו צדיקים, נהיו יותר צדיקים. אמר, תדע לך, עד היום, אם לא היה את התקרית של קורח עם משה רבנו, אם לא היה את התקרית הזאת, אומר, אתה יודע מה קורה? היום קורח היה רב קורח. אתה מדע רב קורח? אומר, בלי התקרית הזאת הוא היה נקרא רב קורח. מה? תקרית אחת רזקה אותו. אומר, וגם עם המרגלים, אם הם לא היו הולכים לרגל, הם היו היום, אולי הם היו הרבנים הראשיים. מה אתה מדבר? מחפשים רבנים ראשיים. אולי הם היו הרבנים הראשיים. אומר, אלא מה? תקרית אחת שהם אמרו לשון הרע, רזקה אותו. וכך היה גם בזמרי בן סלו, בזמרי בן סלו. אם לא היה לו את הסיפור עם כוסבית, הוא היום היה רשקה בהג. כולם היו מדברים על, כל היום על זמרי בן סלו. הוא אומר, מה קרה? פעם אחת השמרים עלה לראש, ומה קרה? מזה הכל התרסק. אמר החזון איש, אנחנו רואים את עצמנו הרבה פעמים. באיזה רוגע. וואי, הכל טוב, אני עם הקדוש ברוך הוא, אני עם הקודש הבריך הוא. אומר, תקשיב טוב, אתה כנראה, חס וחלילה, שקדוש ברוך הוא לא ינסה אף אחד. אבל זה נקרא, השמרים עוד לא עלו, אתה לא יודע מה קורה שהשמרים עולים לראש. מה קורה שהשמרים עולים לראש? אתה מגיע, לא כיבדו אותי בסנדקאות. אויש, בוא נתקשיב, אני שורף את האירוע. שורף את האירוע. אני לא כיבדתי בברוכס, לא כיבדתי. מצידי לא, שזה נקרא עולם יישרף, שיגמר. למה? לא כיבדו אותי. לא אמרו לי, ישר כוח, לא. זה נקרא, מתקשיב. השמרים עוד לא עלו לך למוח. עוד לא עלו השמרים, אומר החזון איש. אתה יודע מה למדנו? אם בכאלה אנשים גבוהים, כאלה אנשים גבוהים, הם הגיעו לריסוק. ממה הם הגיעו לריסוק? פעם אחת שהשמרים עלה, אומר אנחנו, אזובי הקיר, שהשמרים, זה נקרא, טיפה השמרים, איך תדע לאן אתה תגיע? איך תדע? אנחנו לומדים דבר אחד ברור. מה אנחנו, לאן אנחנו יכולים להגיע ממצב שהשמרים טיפה עולה? אבל צריך לדעת מה עושים כדי לצאת מהעניין. כתוב שבן אדם צריך לדעת שהכבוד, כמובן, הדבר הראשון, כל השלושה האלה שדיברנו עליהם, לא היה להם רב. לא היה להם רבה. מזה הם הגיעו לאן שהם הגיעו. כתוב, כמובן, לא לקוח, אם היה להם רבה, הם היו הולכים לרבה. כתוב שהמקושש, היה מקושש עצים. היה, זה נקרא, צלופחד. אבא של בנות לוזרד, הוא היה מקושש עצים. כתוב שהוא קשש, למה הוא קשש את העצים בשבת? כדי ללמד את כולם מה יכול, לאן יכולים להגיע ממי שמחלל שבת, רוגמים אותו באבנים, סקילה, ככה יכול להגיע. אומר, תקשיב טוב, אומר, הוא מגיע לשמיים, מתחילים להראות לו, מתחילים להראות לו את האינקוויזיציה. מה אתם מראים לי פה את האינקוויזיציה? ומה אתם מראים לי? בואו תראו לי נערי הפרסמון בגן עדן, תראו לי פה דברים, בואו תתחילו להכניס אותי פה ללונה פארק של גן עדן. מה אתם עכשיו מראים לי? מראים לו את האינטיפאדה, מלחמת לבנון הראשונה, מלחמת לבנון השנייה,
מראים לו את השביעי באוקטובר, מראים לו חרבות ברזל, מראים לו את כל זה. חבר'ה, מה אתם מראים לי את כל זה? אני צריך לראות תינוקות נשרפים, אני צריך לראות את כל הדברים האלו, מה אתם מראים לי את זה? אומרים לו, תקשיב טוב, כל מה שראית עכשיו, הכל בגללך. בגללי? אני חינכתי את עם ישראל איך לשמור שבת, זה בגללי. אומרים לו, הכל בגללך. איך זה יכול להיות? הוא כתוב שאילו היו שומרים ישראל שני שבתות, מיד היו נגלים. כתוב, אומרת הגמרא, עם ישראל שמר שבת אחד בשלמות. לא היה אחד שחילל שבת. אבל מיד אחר כך הגיעה שבת השנייה. היה אחד שחילל שבת. מי זה היה? צלופחד. צלופחד חילל שבת. מאז עד היום לא נגלנו. אם היה שואל את הרבה שלו, מוישה, מוישה, לעשות את זה או לא לעשות? היה אומר, תקשיב טוב, אל תהיה חכם, אל תעשה את זה. איפה היינו היום? היום היינו נגלים. כל מה שלא נגלנו עד היום, זה בגלל שלא היו שתי שבתות שעם ישראל שמר שבת במלואו. אם ככה נמצא, שמי גרם את כל מה שראית? מי גרם את הכל? אותו צלופחד. אם ככה נמצא, שלושתם לא עליהם רבה. בן אדם אומר, מה אני צריך רבה? היום יש טרנד, יש בתי כנסיות. אנחנו לא צריכים רב, לא צריך רב. רב רק מבלבל לנו את הראש, רק מבלבל את הראש. אומר לך ימינה ושמאלה ולמעלה ולמטה. מי צריך רב? לא צריך רב. תדע לך, כל השלושה האלה לא, כל השלושה האלה הגיעו לאן שהגיעו. למה הם הגיעו לזה? כי לא היה להם רב. שהן רב, אם היה רב לקורח, אז אם מי לקורח לא היה מגיע לאן שמגיע, המרגלים לא היו מגיעים, וגם זימרי בן סלו. נמצאנו למדים שבן אדם צריך לדעת לעשות לו רב, צריך לעשות לו רב. אבל עוד דבר אחד גדול, עוד דבר אחד קטן. כתוב שבן אדם, זה נקרא, הם רדפו, שלושתם רדפו אחרי הכבוד ולא קיבלו אותו. יש סיפור עם התז, יש סיפור קצר עם התז, שהוא זה נקרא ברח מהכבוד, בסוף קיבל את הכבוד. זה שהתז, אשתו אמרה לו כל חייו, הגיעו לבקש ממנו הרבה רבנים, בוא תהיה רב קהילה, בוא תהיה רב שכונה, בוא תהיה רב עיר. אשתו אמרה לו, זה נקרא, לך, תביא 15-20 אלף שקל, אתה רואה שאנחנו חיים מפת לחם. אמר, אני לא רוצה ללכת. יום אחד הוא ראה מודעה, מחפשים גבאי לבית כנסת. התקשר אליהם, גבאי לבית כנסת, אני מסכים להגיע. אמר לי, אשתו, יצאנו. הוא אומר, לאן? לא מדבר. היא חשבה, הוא הולך להיות רביר. רביר, איזה יופי, הולך להיות רביר. אין בעיה, יוצא להיות רביר. אנחנו מגיע לשם, מכניסים אותם לאיזה דירה, מלאה ג'וקים, מרקקים, מחברים, מחברושים, הכל יהיה שם. ופעיל שלא יהיה לו. אומרת, ככה מכבדים את רב העיר? טוב, נו, מה אני אעשה? אמרת, נלך אותו מחר לבית הכנסת, נראה איך מכבדים אותו. היא רואה אותו בליל שבת, שמו אותו עם כל הקהל. אומרת, לא מתביישים? ככה שמים את רב העיר? טוב, בוא נראה מה יהיה בשבת בבוקר. שבת בבוקר היא רואה את בעלי התז עומד ליד הבימר ואומר, יא המויד, רב מוישה, מה? בעלי? נהיה פה הגבאי? בשביל זה הגעתי לפה. צעקה מעזרת נשים, צעקה מעזרת נשים. התז הידוע, הוא יהיה גבאי. היא התעלפה במקום, הגיעו להעיר אותה. אומר, בעלי התז, הבאתם אותו פה לגבי? הבאתם אותו לגבי? הוא אמור להיות רביר, יש לו חיבור על כל השולחן ערוך, זה מה שהבאתם אותו. הגיע רב העיר, רב בכנסת אמר, לא ידענו שזה התז. עכשיו שאנחנו יודעים, אתה תישב במקומי, אתה תהיה רב בית הכנסת, אתה תהיה רב העיר. התז ברח מזה כל חייו, אבל קודש הבריחו, אמר לו, אתה רוצה להיות גבי, לך תהיה גבי. אני כבר אשחיל לך את הרב עיר, אני כבר אשחיל לך. אם אתה רודף אחרי הכבוד, מבטיח לך בהבטחה. אלה רדפו, הם קיבלו קבלות, אין כבוד. אבל מה, אם אתה תדע לך, תבליג, אל תחפש את הכבוד. מחכות, תבריחו, תברח, לא תצליח כבר לברוח. אני אשחיל לך אותו מכל כיוון, שמעזור, שנזכה לכל הישועות במהרה בימינו, אמן ואמן.